כן, מה אתה רוצה להגיד לי? זה חם. זה חם, ו? זה חם. זה חם, אז קח את זה לשם ותחלק את העוגה. אני גם רוצה שתשאיר לי. זהו, תעמוד ככה ואתה עכשיו אתה יכול לשיר. שר, בוא תשאיר. עכשיו, זהירות שאתה הולך עם ההוגה, טוב, זהירות, זהירות שלא ליפול כי זה מדרגה גבוהה. יופי. כל הכבוד. חם. חם? אז צריך להיזהר שנוגעים בזה, נכון? נכון? אז אנחנו מאוד נזהר, טוב? חם. צריך לחמם. צריך לחמם? אוי, יש לך זבוב על הראש. צריך לחמם. צריך לחמם, כי זה חם. זה חם? אז רגע, אז צריך להיזהר, לא לחמם. לאט לאט, נכון? אתה רוצה לשיר עוד שיר? איזה עוד שיר? אולי תשיר עוד שיר? אולי תשיר עוד שיר? מאוד. מאוד מאוד? אז אתה נזהר מאוד מאוד, נכון? טוב.